מה קורה אנשים כאן היום וברוכים הבאים לעוד סרטון חדש של קלאש רואל ואיתי כאן אין דה קלאש, עידן, מה קורה? שמח להיות כאן היום. אז היום אנחנו הולכים לעשות משהו שעדיין לא ראינו שעשו, ראינו שעשו מלא אתגרי אקסקיושנר כמה שיותר, אבל אני ועידן הולכים לעשות אקסקיושנר אחד נגד מלא מלא סקלטונים, ואנחנו רוצים לראות מה הולך לקרות אם הם יהרגו אותו, שהוא יהרוג את כולם בבומרנג אחד, אוקיי? אז אנחנו נעשה פרנדלי באטל ונתחיל. אוקיי, אנחנו פה בפרנדלי באטל ראשון, אנחנו נראה לי נעשה את זה פעם אחת כי זה ארוך מאוד. אוקיי, אז איזה צד אתה רוצה להתחיל להרוס? זה, אני פשוט אין לי, תתחיל אתה קודם, פשוט אין לי שום דבר לשים. אוקיי, אני מעולה. נתחיל פה עם סקלטונס גם מאחורה, וזה נראה לי מספיק. כן, מעולה. אני רוצה לעשות את זה שני. ואיפה אתה רוצה להתחיל עם הקולקטורים? יש לך כבר קולקטורים? אז תשים בצד שנהרס לך עכשיו, זה נראה לי סבבה לגמרי. אוקיי, בוא נראה, נשים פה, תן אחד, לא, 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 לא! אופסי דופסי. אוקיי, איזה אופסי פופסי. אוקיי, יאללה, אז אנחנו עכשיו כרגע מנסים להרוס גם את הצד השני, ואז נתחיל לבנות את הקולקטורים, נכון? כן, רגע, אני כבר מתחיל עם אקסקיושנר ומאחור הג'יינט, אז תשים סקרמי. וואי, וואי, איזה אקזיק. וואי, איזה כיף לי. לא, לא, לא היה לי משהו יותר טוב. אוקיי, אז... אני רואה איך אני אעשה את זה. אוקיי, אני יודע, אני אעשה ככה, למה אתה הולך לפרק לי נראה לי את החיים. טוב, אז תשים מאחורה פשוט סקרמי. כן, אני אשים זאפ, לא, לא, אני... הכל מתוזמן, נועם, שכחת, all calculated. תראה איזה יופי, אני עושה לך פה, ו-all calculated, my friend, לא, בבקשה, לא, בבקשה, לא! לא, למה שמתי את זה? לא, לא, בסדר, אוקיי, עכשיו אני אקבל לך את הצד השני. אז אני מתחיל כבר עם קולקטורים. כן, אני גם, אני עוד שנייה אשים לך סקלטון. יופי, אשים את זה מאוד מהר, אנחנו בזמנים טובים. אני שם פה סקלטון, אז תשים כלום. מעולה. אז כרגע חבר'ה, אנחנו בונים צבא של קולקטורים, מיד לאחר שאני ארוס לנועם את הבניין השני, ואז אנחנו הולכים לעשות ספאם מטורף של ג'יינטים, ספאם מטורף של סקלטונים, ואז אנחנו נשים אקזקיושנר אחד נגד המון סקלטונים, בואו נראה מה הולך לקרות. כי אני... קודם ניסינו את זה וזה הלך ממש מוזר, אתם תראו עוד מעט איך זה ילך. אוקיי, אנחנו נתחיל לבנות את הקולקטורים בצד הזה, זה מעולה. יאללה, עכשיו אנחנו בונים קולקטורים, מה אתה חושב על הקלף החדש, נועם? דווקא הוא יכול להיות טוב, נראה לי הולכים להמציא לו שיטות עם ג'יינט או גולם, זה אני כבר רואה כאלה. נכון, פושים ממש חזקים איתו. הוא סוג של הבולר החדש, אוקיי? נכון, זה רק הוא עוד אוויר. כן, ולא אוויר גם. אוויר, נגד מיניונות. מה עושה לו קאונטר חזק? ראיתי שאלקטור וויזרד די חזק נגדו, שהשתמשתי. אולי רק אם הוא בצד השני של הבניין, של שלך בעצם, אם זה בצד... אלקטרו וויזרד ושהוא משהו חד כזה, הורגים אותו תכלס, כאילו מאקסבו זה הורג אותו. אקסבו נכון, שמע, אבל הוא מיני טנקר כזה, הוא קצת כמו בולר, ממש כמו בולר. אבל יש לו פחות חיים בטח. כן, יש לו פחות. כן, אבל הוא גם סוג של... הוא סוג של אייס גולם. כמו ולקירי אני חושב בחיים, לא? לא, הוא כמו אייס גולם בחיים. זה גם נחמד. כן. באמת אפשר לעשות פושים מאוד חזקים עם הקלף הזה, אני חושב שאנחנו נראה אותו הרבה, סוף סוף קאונטר לזאבית גם, זאבית שנכנס עכשיו חזק במטה, אני חושב שהוא יעצור נגד אומר. כן, כי הרסו את הזאפ, אז זאפית. נגד מיניון עוד, אני חושב שזה יהיה מעולה. כן. להורג אותם בשתי, כאילו, בהלוך חזור. כן. טוב, אני מתחיל עם ג'יינטס נראה לי, בצד הזה. כן, אני אמשיך, אני מתחיל לשים טומסטונים. מעולה. תמשיך עם ג'יינטים, שיהיה כמה שיותר. אוקיי. אני שם גם טומסטון מדי פעם, שם קולקטור מדי פעם, איזה רייג' קטן, מעולה. אתה תהיה מוכן, כי ישר כשאני מתחיל לשים סקרמי זה אין סוף, זה ישר מתחיל כאילו להיות בטיל. כן, אני יודע. נגיד לך מתי זה הולך להיות בבום, בסדר? יהיה לך פתאום בום כזה. כן, אני כבר רואה שמתחיל. כן, זהו. שמתי לך סקלטונים בטעות בצד הלא נכון. לא נורא. טוב. עושה פריז, פריז, פריז. עכשיו? כן, כן, עושה פריז. פריז. עכשיו. יאללה, אני עכשיו מכין לך מלא סקלטונים, ואתה מוכן לי עם אקזקיושנר? כן, אני אשים עליו רייג', נראה לי אני אצטרך רייג'. אם עוד פעם פריז, יש לך עוד פריז? כן, עכשיו. בוא תעשה פריז. יאללה, ותפסיק עם הג'יינטים, תכין את האקזקיושנר מאחורה, תגיד לי מתי, אתה מוכן? עכשיו, אני עושה כלום. עכשיו, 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 עכשיו! אם אני רואה, אני אשים רייג', אוקיי? בוא נראה אותו פועל! או פאק, חבר'ה, הסתכלו! עוד אחד, עוד אחד! זה נראה, או וואו! וואו, וואו! הם לא... עכשיו הם נגעו, בואו, אבל בלי הרייג' כנראה הוא היה הורג אותו.
אוקיי, חבר'ה. אני מביא לך עוד. שו, זה האקסקיושנר אחד נגד איזשהו מיליון. עכשיו אני לא שם לו רייד. וואי, הם לא נוגעים בו בכלל, תראה. וואו, קלף מטורף, באמת. וואו, איזה מוזר זה אבל שהוא זורק הצידה, ראית? אבל זה מעולה, וואו, תראו, חבר'ה, אקסקיושנר אחד כיסח את כל מה שהיה פה רגע. אקסקיושנר אחד נגד איזשהו 200 סקלטונים. אפילו יותר. אין מה להשוות. בואו פשוט ננצח ונגמר. זה לא, אני הפסדתי. רייג' רייג' אני רגע, לא לטומסטון. זה לא עובד. זה טומסטון פה, למשוך את הזמן. הם אפילו כמו לא, כמו שאתם רואים, הם הורגים את הסקלטונים שבאים אחרי הטומסטון. זה משהו די קאונטר חזק לטומסטון. וואו, ראית את זה? כן, כן. יש להם 360 מעלות, היריעה שלהם, אז זה... חבר'ה, אסור אפילו לשים סקרמי על האקזקיושינר. אפילו עליו אסור לשים. מאחוריהם גם. אי אפשר כאילו... כשאתה מקיף אותם זה לא עוזר. זה לא עוזר, הבומרנג שחוזר ישר מוריד אותם, חבר'ה, שתדעו לאבא. זה לא מקנטר אותם אם שמים עליהם. וואו. כן, אוקיי, אז חבר'ה, זה היה אתגר אקזקיושינר אחד נגד איזשהו... מעל איזשהו 300 סקלטונים. זה המטורף. תודה לעידן שהיית איתנו פה. נהניתי מאוד, נועם. אז כן, יש לו, הוא גם עשה אתגר עם האקסקיושנר, אתם מוזמנים לראות את זה בערוץ שלו, הקישור לערוץ והסרטון יהיו בתיאור. אם אהבתם את הסרטון, תנו לייק, אם אתם עדיין לא רשומים לערוץ, תעשו סאבסקרייב. אז אנחנו נתראה בסרטון הבא, ויאללה ביי.